שלום חברים, בסרטונים הקרובים אני רוצה לדבר איתכם על פלטפורמה מאוד מעניינת, שופיפיי. יש כאן צילום מסך מאחד החשבונות שלנו, וזאת פלטפורמה שמאפשרת לכל אחד מאיתנו להקים חנות אינטרנטית ולהרוויח ממנה סכומים שדי נראים דמיוניים למי שלא מכיר את התחום. אז מיד אני אראה לכם דוגמאות מחשבון אמיתי, אנחנו ניכנס לחשבון ונראה דוגמאות, אבל לפני כן כמה מילים על שופיפיי. שופיפיי היא פלטפורמה שקיימת מעל ל10 שנים, אבל הפריצה הגדולה שלה לאנשים כמונו והאפשרויות שיש לאנשים כמונו להרוויח דרך הפלטפורמה הזאת כסף קרתה בשנתיים האחרונות. היא הוכרה בעבר כחברה שגדלה הכי מהר, יש כאן צילום מסך מכתבה, והיא מתעסקת בעולם שכולנו מבינים שהוא רק גדל, עולם המסחר האלקטרוני. כולכם בוודאי יודעים שיותר ויותר אנשים קונים באינטרנט, זה תחום שרק מתפתח, לא איזשהו טרנד חולף, והכל עובר לשם, ועל זה שופיפיי בעצם מתלבשת ומאפשרת לכל אחד מאיתנו להרוויח כסף דרך הפלטפורמה שלהם. אז בואו נראה איך אנחנו עושים כאן כסף. השיטה שלנו מאוד פשוטה, אנחנו קודם כל פותחים חנות, זה תהליך שלוקח כמה דקות, ואתם מעלים לשם מוצרים שספקים אחרים מוכרים. אנחנו בהמשך נרחיב ונראה לכם איך למצוא את המוצרים האלו, אבל גם אם אין לכם מוצרים משלכם, אתם לא צריכים להתעסק עם המוצרים. אתם שולחים תנועה לחנות, זה עוד איזשהו תהליך טכני שאנחנו נדבר עליו גם בהמשך הדרך. שולחים לשם התנועה, ולאט לאט אנשים יקנו את המוצרים שנמצאים בחנות שלכם, ורק אחרי שמישהו קנה מוצר מהחנות שלכם וקיבלתם על זה כסף, אתם הולכים לספק של המוצר, רוכשים את המוצר ממנו בפחות כסף, והוא כבר שולח את המוצר ללקוח. זה בעצם, אתם פונים פה חנות, ויש פה הרבה שיטות לעבוד עם שופיפיי, אבל השיטה שאנחנו הכי אוהבים לעבוד, זה השיטה שהדגמתי עכשיו, מאחר שהיא מאפשרת לכל אחד מאיתנו לפתוח את העסק גם בלי מלאי של מוצרים ובלי להתעסק עם שליחות. אז אנחנו נרחיב בהמשך מה כל אחד הצעדים ואיך עושים את זה, ולפני זה אני רוצה לעבור לשחר. שחר הוא אחד המומחים הגדולים בארץ, ולדעתי גם בעולם, בתחום הזה של שופיפיי. יש לו חנויות מאוד גדולות, וזה כנראה אחד האנשים שעושים הכי הרבה כסף בתחום, שיראה לנו קצת את התוצאות שלו, קצת את החנות שלו, כדי שתוכלו להבין ולקבל מושג על הפוטנציאל העצום שיש בעסק הזה. אז שחר, אני עובר אליך. שלום לכולם, אני אראה לכם עכשיו תוצאות שלי וחלק מהחוויה שלי בעולם של שופיפיי ודרופ שיפינג. פה אנחנו יכולים לראות צילום מסך שצולם בבוקר, שום פה גוד מורנינג שחר, ואת המחירות שכבר התבצעו באותו היום, כמות, ואפשר גם לראות את יום לפני. אפשר לראות פה $1,776, שזה יום לפני, והיום הנוכחי $420. כמובן שלא הכל רווח נטו, מן הסתם יש כמובן הוצאות על פרסום, יש הוצאות של המוצרים שאנחנו מוכרים, בעצם לקנות את הסחורה, אבל מתוך, בוא נגיד, כל הסכום הזה של $1,776, למשל שזה המחירות של יום לפני, אפשר לומר שלפחות 30% נשאר רווח נקי בכיס, אפילו קצת יותר, אז זה כמה מאות דולרים טובים של רווח ביום. נעבור לשקף הבא. פה בעצם אפשר לראות את אחת החנויות שלי בתקופה של ממרץ ועד יולי. אפשר לראות פה $102,000 מחירות. במהלך הימים האלה גם היה יום אחד, 9 למאי, מעל $2,000 ביום אחד. זה אנחנו כמובן מדברים על מחירות ולא על רווח נקי כמו שאמרנו, אבל עדיין נשאר פה רווח מאוד מאוד גבוה. תראו לי עוד עסק שאפשר מהבית להרוויח כל כך הרבה כסף, להגיע לתזרים מזומנים כל כך גדול, עם מעל 5,000 הזמנות בתקופה הזאת, שזה בערך 4-5 חודשים. זה פוטנציאל מאוד מאוד גדול, כמו שאפשר לראות פה. אפשר לעשות המון כסף אם עושים את הדברים בצורה הנכונה, אם יודעים איך לחפש מוצרים, איך לשווק אותם, איך להגדיל קמפיינים שכבר עובדים, אז בעצם אפשר באמת להגיע לתוצאות יפות. פה נסתכל על עוד חנות, זאת חנות אחרת שנפתחה לפני חודשיים ומשהו, חודשיים בערך, חנות שאני פתחתי. אז אפשר לראות פה שמתחילת ספטמבר עד אמצע אוקטובר, חודש וחצי,
כבר היה מחירות של $18,000 בחנות הזאת, עם כמעט 1,000 הזמנות, וזאת באמת חנות חדשה, בנישה שהיא חדשה, וההתקדמות היא מאוד מאוד יפה. פה ככה צילמתי לכם כמה תמונות מסך של ההתקדמות שלי האישית מהרגע שהתחלתי את שופיפיי. ככה בחרתי את חצי שנה הראשונה, בעצם בדצמבר התחלתי. בחודש הראשון עשיתי מחירות של $1,100. בחודש השני כבר הגעתי כמעט $10,000 מחירות, זה החודש השני שלי בשופיפיי. ובחודש השלישי כבר כמעט $15,000 מחירות. חודש לאחר מכן הייתה קצת ירידה ל$8,000, וחודש אפריל $32,000 מחירות בחודש אפריל, ובמאי $37,000 מחירות. זה הקצב התקדמות שלי, מה שמראה לכם שזה אפשרי, כל אחד והקצב התקדמות שלו. יש לי תלמידים שמתקדמים מאוד מהר, ואפילו כבר מגיעים $1,000-2,000 ביום, ויש תלמידים שלוקח להם קצת יותר זמן להבין את הדברים, אבל בסופו של דבר אם רוצים ואם עושים את המאמץ להצליח, אז אין סיבה לא להגיע לתוצאות כאלה, וגם אפילו יותר טובות. ופחות או יותר מה שחשוב להבין שנכנסים לעסק הזה זה שזה עסק אמיתי. אוקיי, אנחנו לא מוכרים פה כל מיני תוכניות של שיווק, MLM, דברים כאלה. אנחנו מוכרים מוצרים פיזיים אמיתיים. בן אדם מקבל הביתה חבילה עם המוצר שלו, אנחנו מספקים לו את החוויית קנייה, מגיעים אליו בשיווק נכון, ולאט לאט בעצם אפשר להגדיל את העסק הזה לממדים מאוד מאוד גדולים, וזאת ההתקדמות שלי, זאת החוויה שלי. תודה רבה שחר. אתם בטח אומרים לעצמכם, אוקיי, אז איך מתחילים? הבנתם שאתם צריכים לפתוח חנות, להעלות מוצרים, אבל מאיפה מוציאים את המוצרים האלו? ובסרטון הבא אני אראה לכם בדיוק איך למצוא מוצרים. שוב, אתם לא צריכים לקנות אותם מראש, אתם לא צריכים לסתכל את הכסף שלכם, ואנחנו נדגים לכם איך למצוא מוצרים ואיפה למצוא ואיך השיטה הזאת עובדת מהצד של המוצר. אז נתראה בסרטון הבא.